עכשיו, אני טוען שהנושא של יצירתיות בחברות הייטק, במיוחד הסטארט-אפים, זה עניין של סטטוס חברתי. יצירתיות היא לא מתנה של איזה כוח עליון או ייחודי סגולה או קריזמה, לא. יצירתיות זה סטטוס חברתי. רוצים לבדוק את זה? כן. יאללה. אנחנו הולכים לעשות תרגיל מאוד ארוך. התרגיל יהיה בטווח של חצי דקה. אם תעשו אותו לא טוב, אני אתן לכם עוד חצי דקה, אבל לא יותר מזה. מה שאני אשמח, חצי דקה זה חצי דקה, לא להאריך את הזמן. אוקיי. אנחנו נעשה איזשהו דיאלוג. אני צריך מתנדב או מתנדבת שיגיעו אליי רגע לפה. כן, מה זה אומר? אנחנו משחקים בינינו איזשהו משחק. בוא נעשה דבר כזה. את מעצבת שיער, ואני בא להסתפר. לא, אנחנו נעשה שינוי. יש פה איזשהו... אני מעצב שיער, ואת באה לעצב את השיער. אוקיי, אנחנו הולכים לעשות דיאלוג. שמך? שרי מגיעה אליי, והמשפט הראשון יהיה של שרי, אני רוצה לעצב את השיער. עכשיו, החל מהרגע שאני משיב לה, אנחנו נעשה פינג פונג, שכל פעם מישהו יגיד משהו, והמשפט יתחיל כן ו. בואו נתחיל. לעצור. תחליפו תפקידים. לעצור, תודה רבה. תסתכלו על הפרצופים שלכם רגע, לשנייה, הקפאה של זה. איך היה לכם התרגיל? אז בואו נעשה עוד פעם את התרגיל הזה, הוא ייקח שוב חצי דקה, ואנחנו נשנה טיפה את חוקי המשחק. עכשיו, בהתחלה מישהו יגיד משפט אחד בלבד, ומהשני נתחיל פינג פונג, שכל משפט יתחיל לא. מי אמר לא? לא. כן, אבל. 30 שניות, בוא נתחיל. כן, אבל אני חייב להגיע. הייתי חייב לעצור אתכם, כי כל מה שביקשתי בסך הכל זה תחליפו שתי מילים לכן אבל, וחלק כבר היו בדרך למכות שפה. בקיצור, הסיטואציה קצת השתנתה. עכשיו, כל מה שהחלפנו פה זה בסך הכל מילה אחת, אבל כל הסטטוס השתנה.